תודה רבה. יפה, ינון וסגי. תודה רבה רבה. האורחת הבאה שלנו, קוראים אותה טובי לוב. שלום. שלום. לוב זה קיצור של? מרקלוב. שזה השם שלך מנישואין? כן. ואת טובי כהן. נכון. ואת גם הקצינה הראשונה בצה"ל שהגיעה מניגריה. כן. מה את אומרת? איזה סיפור חיים. וגם עושה הסברה. ממש ככה. שלום לך, תודה רבה שהגעת אלינו. תודה רבה. Thank you for having me. Oh, thank you. מחדדת לנו את האנגלית. ספרי לנו עלייך. נתחיל מההתחלה. כן. נולדתי באפריקה, בניגריה. אבא שלי הוא ישראלי, ואמא שלי ניגריאנית. אבא שלי ציוני, ישראלי, ששירת בצבא. עבד כל חיים שלו כחקלאי, ושירש בי שורשים ציונים ישראלים. ובגיל... איפה גדלת? בניגריה. מה הוא גידל בתור חקלאי? הכל. עגבניות, מלפפון, הקים חוות, עדיין ממשיך להקים חוות. וגרתם בכזה כפר? זאת אומרת, כילדה יצאת החוצה לאן? מהבית? לאיזה סביבה? סביבה נורמטיבי לגמרי. כן. הייתי גרה בעיר יחסית גדולה, בצפון המדינה, ואחר מכן עברנו לעיר הבירה, שזה נקראת אבוג'ה. איך ההורים הכירו? Good question, you need to ask them. לא אמרו לך? בטח שאמרו לי. כל אחד עם הגרסאות שלו. הם הכירו לפני 30 שנה. אבא שלי הגיע לשם, חיפש עבודה, הם היו בתערוכה יחד. זהו. מצא. קאטלה, את פה היום. אוקיי, אז גדלת בניגריה. מתי החלטת להגיע לישראל? בגיל 16 עשיתי עלייה לבד, לצורך להיות במכינה ולשרת בצבא. והייתי קצינה בפיקוד העורף, בדיעבד, כמו שאמרת עכשיו, הייתי הקצינה הראשונה הניגרית. כן. והסיפור הזה התפרסמה על ידי דובר צה"ל, ולאחר מכן על ידי מידיות גדולים כמו ישראל היום, ג'רוסלם פוסט. בקיצור, הפכת להיות סלב בצה"ל. מה שנקרא חשיפה מאוד גדולה, כן. שמאוד מאוד היה איזושהי קרבה ואיזושהי התגאות, גאווה בקרב האפריקאים בעולם. בחשיפה הזאת סוג של פתח לי את הקריירה. וזה היה דבר מאוד פשוט. לבוא ולנאום בעולם ולהסביר קודם כל מה זה ישראל, אוקיי? מה זה להיות קצינה ניגרית, אפריקאית, שמשרתת בצבא, אחד הטובים, אם לא הטובה ביותר בעולם. ולצד השני, גם להסביר מה זה להיות בחורה צעירה שמגיעה מתוך אפריקה אל תוך ישראל בשביל לשרת בצבא. אז מה זה באמת? זה זכות מאוד גדול, יכולת להשתמש בוויס, אוקיי? בקול שלך, לעשות שינויים בעולם. יש הרבה מאוד אינפורמציה, אנחנו גרים בעידן של אינפורמציה, אבל עדיין יש הרבה מאוד פערים בין האמת ומה שלא אמת. את בטח עוד יותר חובה את זה מאז ה7 לאוקטובר, פערים של האמת למה שלא אמת מול העולם. אכן, אכן. נכון, מ7 לאוקטובר בעצם הכל השתנה. אם היו מאוד נרטיבים סופר רדומים, הדברים התעוררו. והיה איזשהו צורך כן לעשות איזשהו תהליך הסברה. איפה? באפריקה. אפריקה זה מקום גדול. נכון. זאת אומרת, את לא תסבירי בלוב כנראה, אבל אולי במקומות אחרים, איפה? אז אני אסביר לך מי הקהל הדומיננטי שאנחנו מנסים לעבוד מולם. זה מה שנקרא האוונגליסטים האפריקאים. הנצרים שמאוד תומכים בישראל, והמספרים שלהם בהמונים. איפה הם מרוכזים? בכל אפריקה. יש לך מוקדים בניגריה, יש לך מוקדים בקניה, רואנדה, גאנה, זמביה, הרבה מאוד מדינות. לאוונגליסטים צריך לעשות הסברה, כי בגדול הם פרו-ישראל. הם פרו-ישראל, אבל הם פרו-ישראל מתוך האהבה של התנ"ך. אתה צריך לעשות את החיבור בין מה שקורה בתנ"ך, בין ההתחייבות שלהם והאהבה שלהם והתמיכה, למה שקורה היום. הציונות והיהדות. הם לא תמיד שמן ומים לחלק ויש לנו אתגר מאוד גדול, שהיא מגיעה מתוך התקשורת. גם בארץ יש ציבורים כאלה, שהציונות והיהדות הם שמן ומים עבורם. מה מעניין אותם לדעת? קודם כל, מה קורה באמת? אם באמת המספרים שחושפים היא באמת נכון, אם באמת ישראל יש לו את הזכות הזה לפעול בצורה כזאת, ולדעת איך אנחנו כעם מתגבשים על כל מה שקרה. הרבה מאוד אנשים מהעולם, בטח בקרב האוונגליסטים באפריקה, מסתכלים עלינו. איך אנחנו מגיבים, איך אנחנו מתייחסים לחשיבות של חיים.
ואיך אנחנו כעם מתמודדים עם זה, כי זה לא פשוט. כן, מבחינת התקשורת שהם מקבלים שם, זה פרו-ישראל, פרו-פלסטין, לאן אותה המדיה? סיפור מעניין, כי אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל הרוב מוחלט של התקשורת באפריקה כולו כיבשת, היא די נשלטת על ידי אל-ג'זירה. המקור של התכנים שמקבלים, הרבה מאוד מתוך, אני מדברת על אפריקה ככלל. עכשיו, מתוך זה יש את הקבוצות האוונגליסטים האפריקאים, שגם להם יש media outlets. ומשם מנסים להוציא באמת את האמת, להוציא נתונים שהם כפי שהם. אבל כן, זה סיפור, זה אתגר, זה לא פשוט. זה משהו שלדעתי צריך להשקיע יותר, זה משהו שאנחנו עושים, אנחנו פועלים. יש לי ארגון שנקראת ShareLove International, ואנחנו פועלים ולקדם את היחסים האלו בין אפריקה לישראל. יש נציגים שלהם שהגיעו לארץ בחודשים האלה? המון, המון. בדצמבר אני עובדת עם קבוצה מקניה, הם היו המשלחת הראשונה שהגיעו מאפריקה, בשיתוף פעולה עם משרד החוץ, אל ישראל, לבוא ולרדת לדרום, לרדת לנובה, לרדת לקיבוצים שם, וזה ממש מצביע על זה אחד מתוך מדינה אחת, ויש יותר מ-20 כאלו שאפשר בהחלט להביא אותם ולהראות להם. אין כמו לראות בעיניים. יודעת, אולי תוכלי להפוך טיפה את הדיון ולהסביר לנו את אפריקה, כי גם כשאנחנו יושבים כאן, אפריקה היא גבול שלנו, ויש איזו תפיסה ששם יש המון מלחמות בין שבטים וקבוצות אתניות, המון הון, שלטון, עולם תחתון, פשעים קשים מאוד נגד קבוצות גדולות של האוכלוסייה. זה נכון? אני שמחה ששאלת את זה. כן. היה לי שיחה מאוד מעניינת. בדרך כלל יש לי שיחות מאולפות עם נהגי מונית, ושואלים אותי מאיפה את, כי אני קצת מיוחדת להם בעיניים. אני אומרת לי, מה? בדרך לפה. מה? אבל יש שם מלחמות. אני אומרת לי, ומה? ופה? ופה. מה יש? כן. אז אני יכול לסכם את העניין ולהגיד שבין ישראל להרבה מאוד מדינות באפריקה יש אותו בעיה, בין היתר. בעיית תדמית. איך אנחנו משדרים את עצמנו ואיך אנחנו פועלים בשביל להוריד את כל השקרים וכל הדברים שבונים. וזה אותו דבר גם ביחס לאפריקה. הרבה מאוד אנשים יש להם תדמית מאוד שלילית על אפריקה, ואני פה בשביל לספר שזה לא נכון, זה לא המצב. אפריקה כן, היא מתפתח בצורה מטורפת, מאוד מודרני. כן, יש מלחמות, כמו שפה יש לנו מלחמה. אבל אנשים resilient מצליחים לחיות לצד זה. כן. בסוף כולם רוצים חיים טובים, להתפרנס, לחיות עם המשפחה. נכון. והמצבים שנוצרים בעקבות כל הדבר הזה, היא לצערי מאוד בחזית. כן, והיא גם ענקית, זה לא שבכל מקום גדולה, שם... כביליון 200 איש. שאם אתה לוקח גם 1%, 2, 3, 10% מתוך זה, אתה מבין שיש תמיכה מטורפת שם, ואני יכול לספר שהקהילה האוונגליסטים האפריקאים, שהם אלו שתומכים בישראל, הם במיליונים. וזה קהל שלא ניגשים עליהם, זה קהל שלא מתחברים עליהם, לא פועלים מספיק בשבילם. הם מיעוט? והם מאוד רוצים. זאת אומרת, זה בעוכריהם? זה נגדם הסיפור הזה של תמיכה בישראל, או תמיכה... או מאז 7 באוקטובר? בטח, יש, כמו בכל העולם, שיש רצון באמת לתמוך בישראל. מתמודדים שם אנשים, מובילי דת, מובילי קהל, faith leaders, באיומים. הם נוצרים, אבל הם נוצרים, הם לא יהודים. אז לא. עצם זו שהם בוחרים לתמוך בישראל באופן פומבי, היא מאיימת עליהם בצורה כזו או אחרת. אני הייתי בהרבה מאוד שיחות עם אנשים שבאו ודיברו ויצאו לתקשורת. יומיים אחרי זה קיבלו death threats לבית שלהם. אז נאלצו להוריד את הזה, אבל הם לא מפסיקים. הם ממשיכים, פוללים, מגיעים לפה, אנחנו מעודדים אותם להגיע לפה, לראות בעיניהם, לעבוד עם ארגונים גדולים וטובים כמו מגן דוד אדום. לא יודעת אם יש לי דקה לדבר על זה. קחי לך דקה. אבל ארגון מגן דוד אדום היא מה שאנחנו מכירים, אבל יש את מגן דוד אדום UK, שהם הגוף התומך ומגייס להסברה וגיוס. והם ראו את זה כנכון, נכון מאוד, לגשת לקהילות האלו שנמצאים באפריקה, ולתת להם מין הסבר ולעבוד בשיתוף פעולה. בוא נגיד, to reflect, מה זה ישראל? כן, להרהר ולחשוב על... דרך ארגון שהוא כזה, שהוא שם בעליון החשיבות חיים. כן, לא משנה חיים. אם אתה יהודי, נצרי, מוסלמי.
החיים זה שם. ושאתה מדבר בשפה שהיא בסיסית לאדם, לבן אדם לא משנה, או אפריקה, ארצות הברית, אסיה, אתה באופן מיידי מתחבר. כן. כן. טובי. תודה רבה, זה היה מאוד תודה מעניין. לכם. תמשיכי בעבודה הטובה ובהסברה. תודה רבה, טובי לוב. L-O-V-V. Yes.